דוקטור מיכאל שראל, לשעבר כלכלן ראשי במשרד האוצר איתנו. שלום אדוני. שלום. עוד מעט 4%, זה מתחיל להטריד, להדיג, להפחיד, מה קודם? כן, ידענו שהמצב קשה, אבל לאור הנתונים האחרונים נראה שהמצב אפילו קשה יותר ממה שציפינו. ההכנסות ממיסים בעיקר מאכזבות, ויכול להיות שהגירעון השנה יהיה אפילו גבוה יותר מ-4%, כמובן בהנחה שלא יהיו איזה זעזועים ביטחוניים או כלכליים אחרים. זו הפקרות כלכלית, היית אומר? אפילו גבוה יותר. היית אומר שזאת הפקרות? אני חושב שהיה מין חוסר אחריות בניהול של תקציב המדינה בשנים האחרונות באופן כללי, ובמיוחד בשנה האחרונה. אני חושב שלא הייתה שום סיבה להגיע ליעד גירעון של 2.9%. היעד המקורי ל-2019 היה 1.5%. אז עצם ה-2.9% זה העלה של ממש לא חיונית של יעד הגירעון, לא הייתה שום סיבה, לא כלכלית ולא חברתית. אני חושב שהסיבה הייתה בעיקר פוליטית, רצו להיטיב עם הציבור. כן, ברור למה התכוונת בשנה האחרונה, שזה שנת בחירות, אבל בוא ננסה להבין מה זה אומר, תפרוט לנו את זה לרמה היומיומית והאישית של כולנו. מה היו ההשלכות של זה? אבטלה, יוקר מחיה עוד יותר משמעותי? לא, מה שזה עלול לגרום, בוא נגיד, יש תרחיש אופטימי ותרחיש פסימי. אוקיי, התרחיש האופטימי זה שלא יהיו זעזועים חיצוניים, לא יהיה משבר, לא יהיה מיתון, לא יהיה משבר ביטחוני או פיננסי, הכלכלה העולמית תסגשג. כלומר, לא יהיה שום סיבה ככה לאיזשהו משבר, מתרחיש האופטימי. בתרחיש האופטימי הזה, בעצם הציבור ישלם בעתיד את מה שהוא קיבל היום. אם בשנה האחרונה הוא קיבל כל מיני עטבות וכל מיני דברים נחמדים מהממשלה, הפחתת מיסים, הפחתת מכסים, נטו כזה, נטו אחר, הוא ישלם על זה בשנים הקרובות פלוס ריבית. זה התרחיש האופטימי. התרחיש הפסימי הוא שיהיו זעזועים או ביטחוניים או משבר כלכלי עולמי או כל דבר אחר, ואז הממשלה, במקום שתוכל להשתמש במדיניות התקציבית על מנת למתן את ההשפעה של המשבר על ישראל, היא תצטרך לנקוט במדיניות צנע, כמו שהיה ביוון או כמו שהיה בפורטוגל או במדינות אחרות. עד כדי כך, זו הנקודה שאנחנו נמצאים בה? רגע, שנייה, אתה משתמש פה במילים קשות. אמרו לנו, אחוזים. אבל דוקטור שראל, אמרו לנו שמדהים פה, אנשים טסים, אנשים גרים במטוסים, מדי פעם קופצים הביתה כדי להחליף בגדים, וכולם קונים, ויושבים במסעדות, וואו. זה מה שסיפרו לנו הניאו-ליברלים. בגלל שהמצב הכלכלי יחסית טוב, לא הייתה שום סיבה להגיע ל-4% גירעון בתקציב המדינה. כלומר, אנחנו מתחילים מ-4% כאשר המצב הוא טוב. תאר לעצמך מה יקרה אם המצב לא יהיה טוב. אז בוא נדבר, דיברת על זה שהשנה האחרונה גרמה לזה, ובוא נדבר על הפיל שבחדר, שר האוצר היוצא, אולי גם הנכנס, משה כחלון גרם למצב הזה? אני חושב ששר האוצר הקודם נקט בגלת יד הגירעון שהייתה, כאמור, לא הייתה שום סיבה הגיונית לכך, לא כלכלית ולא חברתית. מעבר לזה, הוא נקט בפעולות שהן אפילו מעבר להעלת יד הגירעון, שמחריפות את המצב הפיסקלי. לדוגמה, מחיר למשתכן, העלות העצומה של התוכנית הזאת בכלל לא משתקפת בתקציב המדינה. כלומר, התוכנית הזאת ממומנת באמצעים שלא באים לידי ביטוי בהכנסות או בהוצאות הממשלה. זה מעבר ל-4% שאנחנו מדברים עליהם. ויש עוד כמה פעולות שנעשו שהן פעולות חוץ תקציביות, כלומר המצב האמיתי הכלכלי הוא אפילו גרוע יותר מזה החשבונאי. לא הייתה שום הצדקה לזה, ואנחנו משלמים על זה עכשיו ונשלם על זה בהמשך. אתה חושש מהאופציה שמשה כחלון יישאר שר האוצר? תראה, זה נכון שיש לו אחריות אישית למצב שהגענו אליו, אבל לא הייתי אומר שזה רק משה כחלון שר האוצר. גם הממשלה כולה אחראית לכך. הרי בסופו של דבר יש אחריות קולקטיבית של הממשלה גם מבחינת המדיניות הכלכלית. והייתי אומר יותר מזה, אפילו של האופוזיציה, אני זוכר שהיו דיונים בכנסת, בוועדת הכספים ובכנסת, לגבי ההצעות להעלות את יד הגירעון לפני שנה ולפני שנתיים. אני לא שמעתי אפילו מחברי האופוזיציה איזושהי התנגדות להעלת יד הגירעון, להפך, הם תמכו בכך. כלומר, זה אחריות, הייתי אומר, של כל נבחרי הציבור לכך שהגענו למצב שהגענו אליו היום עם 4% גירעון, כאשר המצב הכלכלי בסדר. אני חושב שזה נובע מאיזשהו רצון לא להתמודד או להימנע מעימותים עם קבוצות חזקות, להיטיב עם הציבור כמה שאפשר בטווח הקצר, גם אם בטווח הארוך זה פוגע בציבור.
טוב, לא באת לתת לנו חדשות טובות, דוקטור שראל, וזה קצת מטריד שאף אחד לא אומר לנו את האמת עד הסוף. שאלה היא כמה נשלם על כך, ומה יקרה למשק הישראלי. עוד נעקוב, תודה. נקווה שהנזק לא יהיה גדול מדי. נקווה בהחלט. דוקטור שראל, תודה. מיכאל שראל, לשעבר הכלכלן הראשי במשרד האוצר.